ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מיני דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, חצי שנה של ההשכרה היום, התכנסנו כאן לדבר על מעלה מאוד מאוד יקרה, מעלה שלצערי אנשים בחיים לא מקפידים עליה, ובמיוחד רגע אחרי מות אחד ההורים או ההורים בכלל, ההפך, במקום להתאחד, חס ושלום, מוצאים אותם לחוד. אם יש דבר חשוב ביותר אצל הקדוש ברוך הוא, יותר מהכל, ככה גם מביא ילקוט שמעוני, שם השם שלום. המעלה החשובה בעולם זה שלום. סיום תפילת 18, תפילת העמידה, זה עושה שלום. כל החיים, מטרת החיים זה שלום. כל מטרת העולם זה שלום. רואים היום עם ישראל פגוע, נפגע, בגלל שאנחנו בזמן של מלחמה. במלחמה אולי יש אנשים שחושבים שהם מנצחים, אבל במלחמה יש רק מפסידים. במיוחד במלחמת אחים בין אחים, או במלחמה של יהודים בין יהודים, או בכל מלחמה כזאת בחיים. אמנם יש חושבים שהם מנצחים, אבל גם למנצחים יש את המקום של פגועים, נפגעים, חוסרים ואבדות. שבסופו של דבר תמיד יש צד במנצח שהוא חייב להפסיד. היום בעזרת השם בשיעור כאן נלמד ביחד את מעלת השלום. כמה המעלה הזו היא חשובה עם ערך עליון. אומרת הגמרא, אמר רבי ינאי, מביאה הגמרא מעשה ברבי ינאי שהלך בדרך. הלך רבי ינאי בדרך וראה אדם שופע מאוד. ככה כותבת הגמרא, הוא כותבת משופע. מה זה משופע? היה נראה אדם שיש לו שפע, אדם נראה שיש לו כבוד, אדם עם, השתבח שמו, איך אומרים, עם גלימה על גופו, נראה אדם מאוד חכם, מכובד, קדוש. אומרת הגמרא, וככה כותב המתנות כהונה, אומר, היה הולך עם בגדי הראשון לציון, היה הולך עם בגדים של תלמיד חכם, קודש קודשים. ככה היה הולך. ראה אותו רבי ינאי ואמר לו, כבודו, אם ראיתיך, אם אני ראיתי אותך, סימן שאתה צריך להיכנס אליי. כבוד גדול לראות אותך, כבודו. אמר לו אותו משופע, אמר לו, אם אתה מזמין אותי, איך אסרב לך? אמר לו, בוא לביתי ואכיל לך סעודתי. הסעודה שאנחנו לאכול, אני מכין לך אותה בשבילך ובשבילי. נאכל אותה ביחד, זה כבוד שלי. אמר לו, אני בא. אומרת הגמרא, רבי ינאי מכניס אותו לביתו, מאכילו, נותן לו שתייה, אוכל, תענוגים, ואחרי שמסיים לאכול, השתבח שמו לעד צביה, אמר לו רבי ינאי, בסיום הסעודה אמור לי חידוש, אמור לי חידוש תורה שעוד לא שמעתי. אמר לו צדיק, רבי ינאי, אין חידוש בקרבי, אני לא יודע לחדש חידושים. אמר לו, טוב, איזה חידוש? אמר לו, אני לא, אין לי חידוש. אמר לו, טוב, אם אין לך חידוש, אולי אמור לי איזה משנה יפה. אמר לו, גם משנה איני יודע. אמר לו, טוב, חידוש אתה לא נותן, משנה אתה לא יודע. אמור לי איזשהו משהו מהתלמוד, אולי משהו מהבבלי, ירושלמי. אמר לו, גם תלמוד אין בידי, תלמודי לא בידי, אתה יודע על מה אתה מדבר. אמר לו, טוב, אם תלמוד, לא, תן איזה דרש, תן איזה סיפור יפה. אמר לו, גם מדרש אין בי. אמר לו, טוב, אם כך, תן לי מהנביאים כתובים, משהו. אמר לו, נביאים וכתובים, לא מכיר. אמר לו, גם נביאים, טוב, מהתורה כתוב, חמישה חומשי תורה. אמר לו, גם משם אין לי. אמר לו, רבי ינאי, אם כך, אמור לי פסוק אחד מהתורה. אמר לו, פסוק? איני יודע. אומרת הגמרא, אמר לו, אם כך, בוא נעשה ברכת המזון, אומר כמה מילים, שכל האוכל על שולחן, ואינו מברך, אינו אומר דברי תורה, כאילו אוכל, חס ושלום, אוכל על שולחן של מתים. אמר לו, טוב, בוא נעשה איזה דברי תורה, אני אגיד ונעשה ברכת המזון. סיים רבי ינאי דקה של דרשה, הלכה, בא לעשות ברכת מזון, אומר לו, אמר לו, גם ברכת המזון, לקרוא ולברך איני יודע.
הסתכל עליו רבי ינאי, אמר לו, גם ברכת המזון אתה לא יודע? אכלת ולא ברכת? סבעת ולא ברכת? אמר לו, גם ברכה לומר איני יודע. אומרת הגמרא, כעס עליו רבי ינאי, ואמר לו, אם אין דבר אשר אתה יודע, וכלום אתה יודע, למה אתה לבוש ככה? למה אתה נראה תלמיד חכם? למה אתה יש לך התנהגות של קדוש, למה? אתה לא יודע אפילו ברכה, למה אתה ככה לבוש? אומרת הגמרא, כעס עליו רבי ינאי ואמר לו, כלב שכמוך, ככה אתה מטעה אותי? אני חשבתי אותך לקודש קודשים, ברכה אינך יודע? ככה הטעת אותי, שיחקת בי עם הלבושים שלך? אומרת הגמרא, הרים אותו ואמר לו, תגיד לי, הרים אותו, אמר לו, תגיד לי, אמר לו, רבי ינאי, לא הבנתי, תוריד אותי, על מה אתה כועס? מה אתה תגיד לי איך להתלבש? למה אני התלבשתי לחשבונך? אתה קנית לי את הבגד, התלבשתי איך שאני רוצה, מה אתה? מה, אני אמרתי לך להזמין אותי? אמרתי לך תאכיל אותי? אני אמרתי לך תביא אותי? אני אמרתי לך תאכיל לי? מי אתה? מה, תוריד אותי? רבי ינאי הוריד אותו. אומרת הגמרא ואמר לו, אחרי שנרגע, איך רימית אותי? איך שיחקת בי? איך? ככה? הבאת אותי למצב שהאמנתי שאתה קדוש, האכלתי אותך על שולחני, אין לי בעיה להאכיל, אבל חשבתי איזה גאון יש פה, נלמד ממך קצת משהו, איך עשית לי את זה? אמר לו, רבי ינאי, אני לא אמרתי לך כלום, זה אתה. אמר לו, אתה יודע מה? אם הצלחת להטות אותי, עומד פה איזה סוד. אם הצלחת לרמות אותי, יש פה סוד. אמור לי, מה טוב עשית בחייך? אם לברך, לומר, לדבר, לדרוש אינך יודע. מה עשית טוב בחייך? אמר לו, מה? כלום, גם טוב לא עשיתי. אמר לו, ואין דבר כזה שבשולחני אתה אוכל, בביתי אתה נמצא. שבע אתה. וטוב לא עשית? אמור לי מה עשית. אומרת הגמרא, אמר לו, יש שני דברים שלא עשיתי. הוא אומר, מה? הוא אומר, מעודי, לא שמעתי שמדברים עליי רע, ורצתי לעשות רע למי שדיבר עליי. שמעתי שדיברו עליי רע, הייתי בא, שואל, למה אמרת עליי רע? עשיתי לך משהו רע? למה אתה ממציא עליי שמועות? ראית אותי עושה את זה? למה אתה מדבר עליי? הוא אומר, אף פעם לא רבתי איתם. אף פעם לא אמרתי לו, דיברת עליי? הוא דיבר עליי, אני מחזיר לו. הוא אומר, בחיים לא. הוא אומר, היום מדברים עליי רע, מוציא עליי שמועות, הם מחפישים אותי. או שלא הייתי הולך לשאול, או שלא הייתי עונה, או שהייתי שואל למה. בסדר את הדברים. הסתכל רבי ינאי עמום, אמר לו, מה הדבר השני? אמר לו, מעודי מימיי, לא ראיתי שניים רבים ולא ניגשתי לעשות ביניהם שלום. לא היה דבר כזה ששתיים רבו, ואני עמדתי בצד, אמרתי שישלימו, שיסתדרו, שיתפוצצו. לא היה דבר כזה, הייתי בא לאחד מהם, כפרה עליך, אוף שלי, תירגע. בוא רגע, נספר לך משהו, אתה לא, אל תשפוט אותו, הוא איבד אבא לפני כן, הייתי מרקח אותם. עד שהייתי עושה ביניהם שלום, או לפחות, ניסיתי להשלים ביניהם. לא הייתי נרגע, לא הייתי שן בלילה. אומרת הגמרא, שמע את זה רבי ינאי נבהל. אמר לו, ככה אתה גדול. נפל על הברכיים ואמר לו, סליחה שזלזלתי בכבודך, והרמתי אותך ואיימתי עליך. אמר לו, זה בסדר רבי ינאי. אמר לו, לא. אמר לו, ודע לך, שיראת השם בקרבך, ומי ייתן מידות כמו שלך ירבו בישראל. הלוואי בישראל יתנהגו כמוך. רגע לפני שהוא יוצא, אומר לו, רבי ינאי, אני רוצה להגיד לך, הלבוש שלך, אל תשנה אותו. אומר לו, למה? אומר לו, ראוי אתה להיקרב ולהיות גברה רבה בישראל. אתה הקודש של הקודשים, אתה.
אם אתה אוהב שלום, אתה קדוש. אם פניך הולכות לשלום, אתה קדוש. היום בן אדם הולך לעשות שלום בן אדם, אומרים לו, יא חנפן, יא לקקן, יא חנפניקו, מתחנפי. אני רוצה שלום. שלום עם מי? הוא רשאי, רשאית, חנפן. לא. אומר רבי ינאי, לא, חנפן זה לא אדם, זה לא חנפן. אוהב שלום זה לא חנפן. אוהב שלום זה חכם. אוהב שלום זה קדוש. אוהב שלום זה גברא רבה. זה אומר רבי ינאי. אתה אוהב שלום, אתה קודש אצל השם. ככה אומר רבי נחמן ברסלב. אם יחזיקו ישראל בלי מריבות וקטטות ויחד יהיו, יעשה השם רצונם תמיד, אומר רבי נחמן. עם ישראל ש... לא דוחפים אחד את השני, לא מוחצים אחד את השני, לא דורכים אחד על השני, לא מבזים אחד את השני, לא רוצים לריב אחד עם השני. אתה רוצה להגיע, תגיע, אני אחכה בתור. אומר רבי נחמן, אני מתוך כבוד, מתוך ביחד, לא, כל מה שתבקש מהשם יעשה. לא איזה כלב עומד לך בתור לאיזה מקום, רואה אותך עם כיפה, מבזה אותך, הוא עקף פה, הוא עקף פה. זה צריך, מי אתה? אתה רואה אותי עם כיפה, אתה מבזה אותי? אלה לא מאמנו, אלה, לא צריך להיות עם כיפה, להיות נחנח. לא צריך שיש לנו כיפה, להיות סמרטוטים. צריך להיות גברים, להגן על התורה. התורה שהוא מבזה אותך על הכיפה שלך, אל תשתוק. לא, צריך לשתוק. זה טומטום לשתוק. אם אתה היום תגיד לו, תענה לו, תעמיד אותו במקום שלו. הוא מחר לא יבזה דתיים אחרים. היום אנשים רואים אנשים עם כיפה, אז מבזים אותם. למה? במדינה הזאת יותר טוב ערבים מיהודים. במדינה הזאת יהודים ימיניים, שומרים תורה ומצוות בחוץ. פה רוצים ערבים, רוסים רוצים. פה רוצים שליטה שמאלנית, ערבים. אמר הקדוש ברוך הוא, יום לפני שאתם מגישים לממשלה הצעה, על זה שאתם הולכים, יש לכם את הגוש, לא סתם זה נקרא גוש, כשמו הוא גוש. גוש! אתם הולכים להציג גוש של אנטי דת, גוש שנתמך על ידי ערבים, גוש שכולו שמאלני, רדיקלי, קיצוני, שונא דת ויהדות. הפך השלום, הפך התורה, הפך אהבת השם, הפך המוסר, הפך הימין, הפך הדת. אומר הקדוש ברוך הוא, יום ירושלים, אדם עם כיפה, כמו פטריה, עם כיפה, רוצה להמליך ערבים, שהם יקבעו איך להיות יהודים. אומר הקדוש ברוך הוא, רגע לפני שאתה מציג, לנשיא המוקיון, השמאלני, הטיפשון, רגע לפני שאתה הולך להציג את ההסכם הקואליציוני להרכבת הממשלה, הגוש השנאה, שנאה לדת, יהדות ומוסר, זה הגוש. ביזיון, ראש ממשלה עם כיפה, בשביל להיות ראש ממשלה גאוותן שרוח, גאוותן שרוח, בשביל להיות ראש ממשלה שנה וחצי, שנתיים, אם בכלל, מוכן להמליך ערבים ורוסים ושמאלנים ונכדים ואחיינים של שונא דת ויהדות שהיו תומכים בנאצים. זה שנאה, זה לא שלום. אמר הקדוש ברוך הוא, רבות מחשבות בלב איש, ובהצעת השם היא תקום. תחשוב לעשות נגדי. ביום הזה שאתה הולך להיות נתמך על ידי ערבים ורוסים, אוכלי שרימסים ובהמה כשכמוהו עם שם של כלב, אני אשלח את הערבים עליך. אני אשלח ערבים שיעשו לך, שידחו לך את ההחלטה, אולי תקבל מוח. אתה רצית להיות נתמך על ידי ערבים בממשלה? בוא תראה מה הערבים יעשו לך. ישמעאל! אומרת הגמרא, אומר הזוהר הקדוש, למה ישמעאל נקרא ישמעאל? כי בסופו של דבר הערבים יחזירו אותנו בתשובה. הערבים יעשו בינינו שלום. למה נקרא ישמעאל? ישמעאל זה הקטם. אתה תראה את הישמעאלים, פרא אדם, דוקרים אחד את השני ברחוב. יוצאים, דורסים אותנו בדרך. דוקרים אותנו בדרכים. עושים לנו לינצ'ים, חוסמים את הכבישים. השתלטו על המדינה. ככה כתוב בדור האחרון. יהיו הישמעאלים המחזיקים בשרבית הארץ. ומשיח צדקנו יגאל אותנו כחבלי משיח. 9 חודשים כאלה יהיו. אומר הקדוש ברוך הוא, רצית שהערבי ימליך אותך? שמחר תרצה לצאת איזה פעולה, לעשות איזה מהלך? הערבי יגיד לך, לא, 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 וואללה, לא.
אני אראה לך רגע לפני שאתה עושה מלאך, בוא תראה מה ערבים עושים לך. לא מתביישים. ערבים עם מקלות ואבנים. יותר חזקים מישראלים ויהודים עם טנקים ומטוסים. ללכת ברחוב אתה מפחד היום. אין לך ביטחון. איזה חופשי בארצנו. אתה יכול להיות חופשי? איזה ביטחון יש לנו? איזה ביטחון? ראש ממשלה היום, אם היה מבין עניין, היה משטיח את עזה. גומר אותם. לא טעה כהנה. אבל מי שאומר כהנה צדק ופנת קיצוני במדינת ישראל, לא יודע כבר מה עדיף, גרמניה או ישראל 2021. יש פה אנטישמיות שלא הייתה בגרמניה הנאצית. איזה בושה. כדי לפרק בן אדם אחד, כדי להוריד אדם מהממשלה, מרוב קנאה שחדורה בהם, איך הוא כבר מולך הרבה שנים. הם הולכים להתאמך על ידי ערבים. ערבים שצועקים לך, שהם רוצים לראות את הדם שלך. בתקשורת קוראים למחבל הרוג, וליהודי שבורח מלינץ' דורס. מדינת ישראל 2021, הביזיון שלא היה כדוגמתו. אין ביזיון כזה בכל העולם. אין שנאה ליהדות, לדת, למוסר, בכל העולם כמו שיש בישראל 2021. שיא הציונות. שיא האכזריות ליהדות. שיא הגועל נפש. והכל בשם שלום עכשיו. הכל בשם השלום. זה לא שלום. יש שלום אחד אמיתי. שלום עם אוהבי השם. ועם הקודשה בריחו, זה שלום. גועל נפש. ראש ממשלה עם כיפה. בממשלה הכי שונאת כיפות זקן ויהדות. זה מה רוצים פה. גועל נפש. יהודי במדינה שלא מפחד ללכת בביטחה. ילד הולך פה ברחוב מקבל דקירה. אדם עובר מעבר חצייה דורסים אותו. אדם עומד בצומת תפוח, יורים בו. ואתה תגיד לי שאנחנו מדינה חזקה? אתה יכול להגיד לי שאם הקדוש ברוך הוא לא שומר, אם לא שומר ישראל, מי שומר? סקנים, אני רואה את השוטרים, מה הם עוברים. אני מרחם עליהם. סקנים השוטרים, איזה אבנים מקבלים בראש. איזה מכות, איזה ביזיונות, איזה השפלות. שוטרים במדינת ישראל. חייל רוצה לראות במחבל, הוא מפחד לראות בו. כי אחר כך יהיה לו משפטים, ויהיה לו השם, ייכנס לבית סוהר. החייל הופך להיות מחבל פה. והמחבל הופך להיות קדוש פה. את זה אתה יודע מי אומר? מי שהיה צריך להיות רמטכ"ל, ברמטכ"ל בישראל. גועל נפש. שלום אמיתי זה שלום בינינו. אל תספר לי סיפורים, שלום עם ערבים, אין שלום עם ערבים. הם אומרים את זה לבד. אני מכבד ערבים, אוהב ערבים, יש ערבים, מכבדים את הדת. אבל אתה רואה אותם פרא אדם. אתה רואה אותם זורקים אבנים לבן, זה גומד, איזה, אין להם אלוהים. הם שולטים עלינו. הייתי אמור להיות אחרי השיעור שלכם פה, הייתי אמור להיות בלוד. הכנסת ספר תורה, ביטלו אותה המשטרה. כי יש הלוויה של איזה בחור בלוד, שהם הולכים לעשות שם בלגן בלוד, ואמרו לא להגיע להיכנס ללוד. ביטלו הכנסת ספר תורה. הייתי אמור להיות היום בשלושה הכנסות ספר תורה. הייתי כבר בראשון בארבע, יש בעשר ברחובות, שמונה הייתי אמור להיות בלוד. ביטלו. אתה רוצה לדעת מה זה שלום? שלום זה שעושים שלום בינינו. שלום בעם שלנו. אי שלום בחילך, שלווה בארמונותייך. תעשה שלום עם האחים שלך. עם אוהבי הדת שאתה לא מסכים איתם. עם אוהבי השם שאתה לא מסכים עם הדרך שלו. איתו תעשה, עם האח שלך תעשה שלום. היום אחים מסוכסכים עם אחים. אחיות עם אחיות. משפחה בתוך המשפחה מפולגת. זה לא סוף העולם? אח ואחות, אח ואח, אחות ואחות, לא מדברים. זה לא גועל נפש. עוזרים לכולם בחוץ, בבית לא עוזרים. מרחמים על כולם בחוץ, בבית לא מרחמים. היא מרחמת על כולם, בבית על בעלה לא מרחמת. זה שלום.
אומר רבי ינאי, אתה שלבוש עם גלימה ולא יודע לברך, תורה לו, בור ועם הארץ. בור. אתה טוב מכולם אתה. ראוי אתה להתלבש כגברה רבה. אומר הרבי קומרנו, עיקר עבודת השם זה שלום. דתי שלא יודע לעשות שלום, זה לא דתי. הוא רק מרפס מלחמות, זה לא דתי. תילחם על השם, תילחם על התורה, תילחם במי ששונא אותה. זה כן, אבל אתה נלחם במשפחה שלך, באנשים שלך. אתה נלחם באוהבי השם כי הם לא בדעה שלך. תוריד את הכיפה שלך. לכן אומרת התורה, כך אומר רמי קומרנה, שתראה את העם היהודי, העם שעומד תפילת 18, העם שבסוף התפילה עושה שלום, אומר. למה בסוף התפילה עושה שלום? כי בסוף הדורות, מה שיביא משיח זה שלום. קץ הימים נקרא שלום. שם שר השלום נקרא שלום. למה? כי הוא יבוא וימליך את המשיח. רק על ידי השלום. כל תכלית האדם בעולם זה לעשות שלום. רבתם? אין שלום, אין גאולה. עם ישראל עובדים עבודה זרה, חרב הבית. אחרי כמה זמן נבנה הבית השני? בית השון חרב על עבודה זרה. מה זה? עבדנו עבודה זרה, אמנו באלוהים אחרים חס ושלום. אחרי כמה זמן הוא חרב? אחרי כמה זמן חרב נבנה בית שני? חרב הבית הראשון. עברו 70 שנה, נבנה בית שני? אחרי הבית השני, למה נחרב בית שני? שנאת חינם, מחלוקות, אין שלום. הבית השלישי אחרי כמה זמן נבנה? עדיין לא נבנה. כמה זמן עבר? 2,000 שנה. למה? כי שנאת חינם גדולה מעבודה זרה. שנאת חינם חמורה מעבודה זרה. עיקר עבודת השם שלום. בית שמאי, בית הלל, לומדים תורה ביחד, רבים ביחד, מרבים בסטנדר ביחד. אחרי שרבים, דופקים אחד לשני בדלת, שמאי, כן הלל. מה נשמע? טוב כפר, אחי, מה נשמע? וזה העוף שלי, טוב. נו מה, הבן שלך הגיע לגיל 18, אמרת לי בבוקר. כן, ברוך השם, נו, הבת שלי בת 18. אומר, נו יאללה, אז בוא נשדך אותם. חוגגים, עושים חתונה. רבתם בבוקר, כן. רבנו לשם שמיים. בערב מחתנים ילדים. כל ריב שאין מטרתו לשם שמיים זה ריב שהוא נקרא שנאת חינם. אין לך סתם סיבה, אתה שונא. ושנאה אומרת הגמרא, שנאה זה מחלוקת, אש אוכלת, כל מקום טוב. איפה שיש שנאות יש רע. איפה שיש מלחמות יש פגיעות. ואיפה שיש שלום, יש שלווה. לא סתם, אתה כל התפילה, אתה עומד מקום אחד. כל התפילה. כשאתה אומר עושה שלום, מה התנאי לעשות שלום? כמה הולכים אחורה? קדימה? לצד? מה עושים? איך? לא. כשאתה עושה שלום, מה אתה עושה? לפני שאתה אומר עושה שלום, מה אתה... כל התפילה אתה עומד. לפני שאתה אומר עושה שלום, לאן אתה הולך? קדימה, צד, אחורה, למעלה, למטה, לאן? למה אחורה? אני חוזר בי. עושה שלום. אני הולך אחורה, אני רוצה להפסיק לעשות מלחמה. אם אני עומד במקום אחד, אני אעמוד, נריב. אם אני הולך קדימה, אני פוצץ אותך. אם אני הולך אחורה, עושה שלום במרומה. לעשות שלום זה ויתור. ויתור. לכן אומרת המשנה, העיקר שכתוב טוב שכן קרוב מאח רחוק, למה? למה? למה כתוב טוב שכן קרוב מאח רחוק? מה עדיף שכן קרוב מאח רחוק? לא. מה, אני רוצה את אמך שלי בשלום. אומר שכן, הוא שכן שלך, הוא כל היום איתך. עדיף שיהיה לך שלום איתו. למה? כי זה שרחוק ממך אתה פעם בפוגש. ודאי שיהיה שלום. שכל היום נמצאים ביחד, השלום מתרחק. אפילו בעל ואישה, כל היום ביחד, אחי אוהבים בסוף רבים. למה? יותר מדי ביחד. גם אחים.
בשביל להיות אוהבים, צריך מרחקים. אם כל היום נהיה אחד עם השני, מה, אני מכיר את האחים הכי מגובשים בעולם, אני מכיר אחים? הכי מגובשים בעולם, חיים באותו מתחם, אחד על השני, אחד על השני, זה אחים אפשר להפריד ביניהם, זה אתה אומר רק המוות יפריד ביניהם וגם לא. סוכסכים. למה? כל היום קרובים. לכן טוב שכן קרוב מאח רחוק. שכן הוא לא אח שלך, אתה לא חייב לו, לא חייב לך. אבל אתה שומר עליו כי הוא שכן שלך, כי אתה גר לידו. תמיד שמור על שלום לידו. למה? הוא השכן שלך. שכן אם יש לך איתו מלחמות, תעבור דירה. איזה חיים אומללים אלה. אח שלך הוא רחוק, גר במקום אחר, זה תמיד יהיה שלום. למה? נפגשים פעם, זה לא הזמן לריב. אבל אם נפגשים בקבוע, אפשר לריב תמיד. לכן עדיף שאח שלך יהיה רחוק, ותשאר עם השכן קרוב, ועם השכן שמור על שלום. למה? שכן, זה לא שכן. וככה כותב הגאון מווילנה באבן שלמה. חמש מיני ערב רב יש בישראל. אחד מדבר נגד תלמידי חכמים. אם תראה אדם מדבר נגד תלמיד חכם, דע לך ערב רב. אולי הוא רב? יש לו מילה אחת לפני הרב, ערב. ערב רב. מדבר על תלמידי חכמים, ערב רב. ככה אומר הגאון מווילנה בספר אבן שלמה. חמישה מיני ערב רב יצאו עם ישראל במצרים. לא יהודים. הם דומים ליהודים, יש להם כיפה, זקן, פאות אולי. אולי בלי, נקראים אולי יהוד, אבל אשכרה יהוד, הוא ערבי, הוא ערב רב, ערב. מי מדבר נגד תלמיד חכם? שתיים, בעלי תאווה. כל היום בראש לו נשים, נשים, זימה. כל הזמן, אני אביא אותה, אני אעשה את זה, וואי, אני... כל היום אישה. מה אני יכול להביא, איך אני נראה, וואי, מי לי עובד את זה. כל היום חושב על נשים, זימה, בוא נלך, בוא נכיר. תכיר לי, תביא לי, בוא נעשה, בוא ית... מערב רב. ערב רב, חושב כל הזמן נשים. אומר הגאון מווילנה, שלוש, צבועים. מה זה צבועים? אין תוכם כברם. אח שלי, כפרה עליך, מה שצריך אני פה? שנייה אחת, סתם מה אומר? זבל של בן אדם. זבל, זבל, איך, להקיע עליו, תוכו לא כברו. אומר אחד, עושה שתיים. מרגיש אחד, מראה שתיים. לא. ארבע, רוטפי כבוד. אומר הגאון מווילנה, בונים כנסיות בתקן למען כבודם. בונה בית כנסת שהשם שלו יהיה, הגאון, אתמול חזר בתשובה, כמה ימים דורש, הוא נהיה הרב הגאון. כל, בשביל זה חזרת בתשובה, בשביל להיות גאון. אתה יודע מה זה גאון? אני, הזמין אותי לאיזה מקום פעם, ראיתי שלט הגאון, אמרתי, אם אתם מורידים גאון, אני לא בא. מה זה הגאון? הרהג, הרב, איזה גאון בחיית. אתה יודע מי הגאון? היי גאון, זה, הגאון מבין לזה גאון, מה, מי פה גאון היום? זה שאתה יודע כמה דברים בעל פה ואתה... זה גאון? גאונות זה לא רק ידע. אנחנו לא איינשטיין הגאון. גאון בתורה זה לא ידע. גאון בתורה זה מידות, זה מוסר, זה דרך הארץ. אחר כך ידיעות. אני מכיר פרופסור עם גאונים. הוא בן אדם? אולי הוא גאון ב... הוא יודע לעשות חיסונים, אולי יודע ל... זה אומר שהוא גאון? מי זה גאון בתורה? היום כל אדם נהיה הגאון, הגאון, איזה גאון, איזה גאון. גאונות זה לא ידע. גאונות זה מידות, זה מעשים טובים, זה דרך ארץ, זה ערכים. זה איך הוא מדבר עם אנשים, זה גאון. אבל היום נקרא, בציבור נקרא גאון אחד שהוא חכם. עשה אקזיט, איזה גאון הוא. עשה אקזיט, איזה גאון הוא, והוא... פרק את העם שלך, זה גאון? זה לא גאון, זה טיפש. אבל יש אנשים שקוראים לו גאון. חזר בתשובה אתמול, יומיים, שבוע, שבועיים. דורש כמה שיעורים, הוא כבר נהיה הגאון. אתה משפיל את הגאונים האמיתיים, דע לך. הפכת את הגאון לווילנה לחוזר בתשובה, יומיים. מה זה? מה זה? זה זילות, זה זלזול. כולם נהיו גאונים. אומר הגאון מווילנה, וחמש, זה רודפי ממון. יעשה הכל בשביל הכסף. יעקוץ, ילווה בריבית, ימכור סמים. כל מה שבשביל כסף, לרדוף, הוא רודף אחרי הכסף. אומר זה ערב רב. עם ישראל לא עושים את זה. נכון, אומר בצור ירום הרב ברג'ל, יכול להיות יום אחד להיוולד יהודי, מעשיו עושים אותו ערב רב, ושהוא חוזר בו ועושה תשובה, מוציא את הערב רב שבתוכו. כך אומר בצור ירום. אתה נולדת יהודי עם נשמה יהודית, עם חלק לעולם הבא, אתה עושה מעשים שגורם לך להיות כמו ערב רב, ואתה אמור לפעול בחיים כדי להוציא את הערב רב מתוכך, ולחזור למקור שלך, הרי שנולדנו היינו טהורים. היינו טהורים.
אנחנו טהור היינו. טהור וקדוש היינו. לאט לאט התרחקנו, לאט לאט השתגענו. אומר הרב ברג'ל, מה יעשה אדם כזה שמרגיש, מה יעשה אדם כזה שמרגיש שיש בו את אחד מיני ערב רב? לא יחשב אחרי להגיד, וואה, אני לא יהודי, אני גוי. לא. לא, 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 לא. ידע שיש בו את אחד מסימני ערב רב, ויעבוד להוציא את זה מקרבו, ואז יעשה תארה לעצמו. יתאר את עצמו ויחזיר את עצמו לקדמותו בימי ילדותו. ככה אומר הגאון מבינה. ככה אומר בצור ירום, הרב ברג'ל. אומר ושש, יותר מכל החמש. אמרנו חמישה מיני ערב רב, אומר הגאון מבינה, יש גם שישי, גרוע מכל החמש. מהו? אומר מישהו בעל מחלוקת, בעל פירוד, עושה חרמות, כעסים, ברוגז, ומשפיל אנשים את כולם. רק הוא טוב. אומר הגאון מבילנה, גרוע מכולם. הערב רב הכי קשה מכל החמישה. אוהב ברוגז, אוהב מחלוקת, אוהב לעשות אש, אוהב לסכסך, אוהב להשפיל, לעשות, לקרוא אנשים, לגרום להם להיות איכס בעיני... אומר, כל החמישה לפני זה זאת צדיקים לידו. זה הערב רב הכי קשה. למה? כי השלום הכי חשוב, ואתה עושה מלחמה. השם ירחם, בדוח שלנו, השם ירחם. השם ירחם. אני בא עכשיו אליכם, הייתי בחסד ספר תורה בראשון, אחרי זה הייתי פה עכשיו הייתי ככה כאן, אצל משפחת בוסקילה, אבא של הזמרת, מאיה בוסקילה נפטר. היינו עכשיו בשבעה, פה בנתניה. סיימתי את הדרשה אחרי זה 25 דקות, ליאור גניש כפר עליו, זה אהבת חיי. היה אהוב שלי, אחד מהאנשים שבלב שלי תמיד. סיימתי את הדרשה, אז מה היה בא? ככה היינו ככה, שתי האחים שלה שהיו, אני, ליאור, הילדים שלי שהיו איתי, ועוד כמה חבר'ה ככה מסביב, הגיעה מאיה עצמה, ואומרת לי הרב, כל מה שאמרה, אמרתי דברים קשים כהרגלי, קשים לשמיעה, אבל נכונים, לפחות. לפחות למי שמבין שזה מה שהגענו, לאן שהגענו בחיים. ולא לאלה שמכחישים. לצערי יש מכחישי שואה. אז לא... פשוט לי שיש גם מכחישים את המציאות של היום. פשוט לי שחושבים שהם יותר צודקים וחכמים. אבל אנחנו פחות מדברים מהכתובים. אז היא אומרת לי, הרב, אני חייבת להגיד לך, היו פה כמה אנשים וכמה... וממש התחברתי, אני גם שומע את השיעורים שלך לפני, ואני שמעתי כמה שיעורים שלך. ממש מתחברת, אבל היה פה קטע שתסלח לי, היה הכל צמררת. היה אמת. אבל היה דבר שאני חייבת להגיד לך, לא יודע, את לא מסכימה עם זה כל כך. אמרתי לה, מה? היא אומרת, אמרת שמי שנוסע לאלת זה עבירה גוררת עבירה. אמרתי לה, מה, היית באלת? היא אומרת, בתור ילדה, הייתי באלת. בת כמה היית? הייתי גם 17, 18, 16. אמרתי, כמה שנים עבור? אמרה לי, 30. אמרתי לה, מה שאלת לפני 30 שנה, את משווה לאלת של 2021? היא ככה הסתכלה ככה למטה, אמרה לי, וואו, אתה צודק. הבנתי למה התכוונת. אתה צודק, כשנסעתי לאלת, נסענו חברות, סתם, ליהנות, חזרנו. היום הן נוסעות בשביל להתחרפן, לשתות, לקפוץ, לעשן, לראות, לגעת. לחזור שונות. לחזור משונות. זה עיקר ביאתו של משיח. את כמה אני נמצא בהרצאות, בהלוויות, בשבעה, בהזכרות. אני רוצה להגיד לכם, אני רואה הורים מסוכסכים ילדים, ילדים מסוכסכים הורים. אנשים מסוכסכים, אבא והיא בן. מה כתוב של אליהו נביא, מה, במתי, במוצא שבת? מה בא לבשר על מה? אליהו נביא שבא במוצא שבת, מה בא? נעשה שלום בינינו. ויהיה שלום עלינו. ואז יהיה שלום על כל ישראל. כל המטרה, אתה רוצה לשמוע, אתה רוצה לסיים את התפילה שהשם ישמע אותך בסיום התפילה, תעשה שלום. שלום בני אדם. אתה בא לבית כנסת, אתה בא לבית כנסת. בית כנסת. אתה רב עם אנשים. למה אתה בא? שני כמרים, עובדי עבודה זרה. שלום ביניהם, השם שומע תפילתם. ושני צדיקים, כן? ומלחמה, מחלוקת ביניהם. אין הקדוש ברוך הוא שומע אותם. כיפה, זקן, בא, תורם. נלחם עם בני אדם, אין. פלל, הוא לא ישמע. אטומות אוזנם. אבל כמרים, הללויה, מיקוס, נקוס, דומינוס, פיצוס, חרבטטוס, איסוסוס, ישו, קלבונוס, חרבטונס, נקניקוס, קבנוס. ויש להם כבוד ביניהם, השם שומע אותם. שנקיים את זה. אני רוצה להודות לאליס הצדיקה. האישה הקדושה הזאת, הצדיקה הזו, שכל כך
בהתרגשות, סיפרה לי איך ככה, שמעתי ככה, רבותיי, לטפל בהורים זה לא פשוט. יש הורים, צריכים אי אפשר, קשה. הם כמו תינוקות, יש להם צרכים, בורח להם, טיטולים, לקלח אותם. זה לא תינוק קטן קל, זה אבא, זה קשה. ואליס הזו, הצדיקה הזו, טיפלה בהורים, לא ויתרה, לא שלחה לבית אבות. האכילה, נתנה לשתות, הרימה, נקטה, איזה מעלה גדולה זו. איזה מעלה גדולה זה הכיבוד הורים הזה בסוף חייהם. היום לצערי הורים שהם נהיים זקנים, הרי אומרת הגמרא, תינוק יזקן זקן כתינוק. זקן, הוא נהיה שוב תינוק. שוב הוא שוכח, הוא לא בקושי מדבר, בקושי הולך, כל שנייה נופל, קם. הוא עושה צרכים על עצמו, הוא צריך שיאכילו אותו. אומרת הגמרא, אשרי האדם שלא שכח ילדותו בזקנותו. אשריך שלא שכחת את מי שגידל אותך ועשה למענך שהיית תינוק. אשריך שלא שכחת שעכשיו אותו שעשה אותך תינוק, אדם, עכשיו הוא נהיה זקן, עכשיו הוא התינוק שלך, ואתה לא זורק אותו. אשריכם. אליס, אשריכם צדיקה. אשריכם. שבעזרת השם תהיו מאוחדים, אוהבים, מכבדים ואוהבים כל ימי חייכם, אמן ואמן. מי שרוצה להזמין שיעור בבית וצופה בשידור הזה, 052-977-1033 או 054-5566-028. מי שרוצה להיות מעודכן איפה נמצאים, מתי נמצאים, פלקטים, כתובות, תקצירים, שיעורים, ישלח הודעה, צרפו אותי, צמד מילים, צרפו אותי, את השם שלכם ועיר, שמרו את המספר הזה גם בזיכרון לפני, ואז שלחו שם ועיר עם המילים צרפו אותי, יצרפו אתכם לקבלת עדכונים, 050-63-222-63. נתניה, עיר שאני מאוד אוהב להגיע אליה, כמו לכל הערים בארץ הקודש, בכל העולם כולו. כיף היה להיות פה. כיף שאחרי השיעור הזה נבין, נשכיל ונקיים. מה המעלה הגדולה? צלקות שבריחו. שלום. שם השם שלום. שנעשה שלום. גם שאין סיכוי. דווקא שאין סיכוי, מי שנלחם על השלום, אומר הקדוש ברוך הוא, אם היה צריך לראות מלחמה ודם, שלום נמצא בו. היה צריך להיות גזרה קשה. דם. דמים זה במחלוקת ומלחמה. אבל אתה כנגד כל הסיכויים עשית שלום, כנגד כל הסיכויים לגזרה הקשה שהיית צריכה לבוא עליך, אני אבטל אותה. למה? אתה ביטלת את המחלוקת. אתה ביטלת את הדם, קנית את השלום. זכית. אין מנצח במלחמה, תזכרו. לפעמים נזכרים רק כשמאבדים. כמה ילדים זרקו את ההורים, כעס. מה אתה מתערב בין אבא ואמא? מי אתה שאתה מתערב? מה אתה מתערב בין אבא? מה אתה כועס? 4 שנים לא דיבר עם אבא שלו. אבא שלו נפטר תאונת דרכים. אתמול שלשום הייתי מקרה כזה. הילד בא לשבעה, נתבא, אומר, אני, איזה אבא היה לי, איזה מטומטם אני. זה ככה בחיים. אנחנו מצטערים רק כשמאבדים. שלא נאבד, שנעשה שלום עדיין בחיים, ויהיה שלום עלינו מעתה ועד עולם, אמן ואמן. נתניה, תודה רבה על הזמנת השיעור. הרבו כמוכם בישראל מזמיני שיעורי תורה, מגדילים תורה, מרבים תורה, מגדילים תורה ומאדירים אותה. בימים שרוצים לשרוף את התורה, שורפים בתי כנסת, שורפים את היהדות, מתוכנו בעיקר, וגם מחוצה לנו, אלה ששונאים אותנו ודתנו, רוצים לראות אותנו משחיתים את יהדותנו. ואתם עושים פה עוד שיעור תורה לעוד חיזוק. לעוד אנשים שישבו בבית, תראו, יתחזקו, יתרגשו, יזדעזעו, ישנו, ויהודים יישארו. זכות התורה תהיה לנו נשמת. האמא של אליס, מה השם? פרטונה טוני בת אליזה. נשמתה תהיה בגן עדן, וכל השיעור הזה יהיה לזכות נשמתה מעתה ועד עולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.